בפרשת בלק מתארת התורה לאורך כל הפרשה את ההתנהלות של בלק ובלעם. בלק מקבל חרדה לנוכח מה שקרה לסיחון ואוג. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ובמקום להסיק מסקנות שהנהגה של עם ישראל היא מעל לטבע, ומכיוון שכך כדאי לו להיכנע, הוא מחליט שגם הוא יחפש דרכים מעל לטבע. בדרך הטבע סיחון ואוג היו המלכים הכי חזקים בכל המזרח התיכון. תפקידם היה להגן על ארץ כנען, והם קרסו ביום אחד, זה אחר זה. ואז הוא מחפש אדם שיש לו גם כן מהלכים מעל לטבע. איש רוחני שיודע לקלל, וזה בלעם. אבל אנחנו נפנה תשומת הלב עכשיו לאישיות של בלעם, שהיא למעשה צריכה להיות סטריאוטיפ, מייצג, ככה ראו חז"ל, ככה התבוננו בעלי המוסר, של נפש האדם באשר הוא. ולהפך, התורה מתארת כאן אדם גדול, עד שחז"ל דרשו לא קם בישראל נביא כמשה, בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם, בלעם. מבלי להיכנס עכשיו להסבר של הדבר, אבל ברור שהוא היה אדם מאוד מאוד גדול. אנחנו רואים שבלק, שגם הוא היה אדם מאוד גדול, הלך והזמין אותו. כל מה שבלעם מבקש הם עושים, מזבחות כאן, כאן, קורבנות כאן, כאן. כלומר, מתוך כל ההתנהלות אנחנו רואים שהיה אישיות מאוד גדולה, רק לפי הפסוקים. אם ניקח עוד את מה שכתוב בחז"ל, הרי נבין יותר את גודלו של אותו אדם. הוא היה מאותם שלושה שזימן פרעה להתייעצות. מתי? מתי? לפני 120 שנה. משה עכשיו כבר בן 120. משה עכשיו בן 120, נכנסים לארץ ישראל. והוא היה זה שנתן את העצה, כל הבן הילוד היורה תשליחו. וככה זרקו את משה. כלומר, לפני 120 שנה הוא כבר היה דמות עולמית. עולמית. תבינו מי זה הבן אדם הזה. ובדרך כלל יש אדם שהוא תקופה מסוימת כוכב, אחר כך הוא דועך. דור בא ודור הולך. הוא ממשיך לככב 120 שנה. לא קהתה עינו ולא נס לכו. זקן מופלג מופלג. והנה, הוא מוזמן לעבודה. ואומרים לו מפורש מהעבודה. לקחת ג'נוסייט, לחסל עם. נערה לי את העם הזה, תקלל אותה. כי ידעתי את אשר תברך מבורר, אשר תאור יואר. אני מבקש ממך, יש לך את הכוחות האלה, לחסל את העם. הוא לא מתנגד. מה שהוא רצה לעשות לפני 120 שנה, הוא עדיין רוצה גם היום. בסדר, הם הסבירו שזה הגנה עצמית, כי היהודים כבשו את שיחור ותוק, רגע, אבל תיקנו. אם תיקנו, לא עשו לכם כלום. בכלל את האדמה שלכם אף אחד לא רוצה לקחת. מואב הרי לא אמור להיכבש. אז
אבל לא זה מה שמעניין אותנו ברגע זה. עכשיו אני אתבונן בהתנהגות המוסרית של האדם. הוא מראש אומר שהוא לא יכול לעשות שום דבר נגד רצון השם. כאשר ידבר השם אליי. זה מההתחלה. וזה נמשך לאורך כל הקוף. ויאמר אלוקים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תורת העם, כי ברוך הוא. שלושה דברים. לא תלך, לא תאור, כי ברוך הוא. מה יכול להיות יותר מפורש מזה? נכון, מעין השם לתיתי להלוך עמכם, לא הולך. בלק מגביר את הלחץ. תקבל יותר כבוד, כבד אכבדך מאוד, כל אשר תאמר אליי אעשה. הוא שולח לו שרים יותר חשובים, מעלה את התעריף. הוא אומר, סליחה, מלוא באותו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי השם. אתה אבל פתאום שבו נע בזה גם אתם הלילה, וידע מה יוסף השם דבר ימי. רגע, מה פירוש? הוא חושב שהבורא ידבר חזר בו מאתמול להיום? הלא הוא בעצמו אומר אחר כך, שהוא יודע שהקדוש הוא לא מתחרט בו, לא אדם הוא וינחם. אז מה קרה מאתמול להיום? זה התורה באה להראות את הנפש של האדם. הוא מהווה ראי לכולנו. ולכן התורה מראה כאן אצל האדם הכי הכי גדול, כדי להבין מה קורה אצל אנשים יותר קטנים. אתמול גמלה בליבו החלטה, אלוקים דיבר אליו ישר, מפורש. מרגע, אולי בכל אופן, תשבו. הנגיעות. נתנו לו יותר כבוד, נתנו לו יותר כסף, אז הוא חושב, פתאום אולי אלוקים משנה את דעתו. הרי הדברים נאמרו מפורש. העם הזה ברוך. ואתה לא מקלל. מה קרה מאתמול להיום? ואכן זה מה שקורה, מעניין. ויבוא אלוקים אל בלעם ללילה ואומר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם. אז נשאלת השאלה אברהם, אלוקים אתמול אמר לו, לא תלך. באמת איך אלוקים משנה את דעתו? מכאן דרשו חז"ל במדרש רבה, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתמול אלוקים נתן לו פעם אחת את האמת. והוא מבין את זה. מה הוא חושב? אולי אלוקים ישנה את דעתו? הבא לטמא פותחים לו. הוא פתאום באמת רואה, הנה. הנה. ויותר מזה אמרו חז"ל. בפעם הראשונה, כשהוא אמר להם להמתין, בא בורא עולם בחלום, כי הוא רק בחלום נגלה אליו, ואומר לבלעם, מי האנשים האלה עמך? יש כאן איזה אורחים, איזה אחמים, בחוץ חונים כמה קדילקים, מי זה האנשים האלה? ויאמר בלעם אל האלוקים, בלק בן ציפור, מלך מול אבשלח עליי, נמכיסה אותה, הוא מקריא לו את כל המכתף. בחלום, בלעם מקריא לבורא עולם את כל המכתף. לחכב על היותו, אולי אוכל ללחם בו, וגירשתי. יאמר אלוקים בלעם, לא תלך. באו חז"ל ושאלו, גם השאלה וגם התשובה זה משהו מוזר.
מי האנשים האלה עמך? אומר רש"י, וזה כתוב בחז"ל, להטעותו בה. מה צריך בלעם להגיד? מה, בורא עולם לא יודע הכל? אתה שואל אותי מי זה האנשים? על הבורא עולם הכל לפניו גלוי וידוע, העבר והעתיד ודאי ההווה. להטעותו בה. אז מה חשב בלעם? אומר רש"י. אמר פעמים שאין הכל גלוי לפניו, אין דעתו סבר עליו, אף אני אראה עת שאוכל לקלל ולא יבין. עכשיו תפסתי. אתם מבינים, הזקן הזה כבר יותר בין 200, אני יודע בין כמה הוא. הוא אומר, עכשיו איזה דבר, לא ידעתי עד עכשיו. תמיד חשבתי שהבורא יתברך יודע הכל. ככה למדתי וידעתי, גם השכל אומר ככה. פתאום עכשיו תפסתי את העניין, הוא לא יודע הכל תמיד. לפעמים הוא לא בכושר. לפעמים בורא עולם לא יודע הכל. אז אני, אם הוא רק ייתן לי לקלל, אני כבר אתן איזו הזדמנות, אני אדבר כבר, מה זה אם הוא לא יבין מה אני עושה, ואני אקלל. זה אחד שיודע דעת עליון, אחד שהוא ברום המעלות. אבל הוא מקבל לב מוחלט. לא תלך, לא תאור, כי ברוך הוא. קם בבוקר, אומר, לא יכול, לא יכול. אלא אחרי זה הוא שוב קיבל מחיר יותר גבוה, הנגיעות גדלה, האינטרסים גדלים, ואז לאור האוריינטציה של אתמול, ורגע, אולי הלילה הוא כן יבין, אולי הוא כן הסכים. זאת ההפכפכות שנמצאת בלב האדם. זאת ההפכפכות. יום אחד כן, יום אחד לא. זה מה שכולנו רואים, עליות וירידות. יום אחד האמונה ברורה, ביום השני ערפל מוחלט. יום אחד באדם מקבל החלטה, ביום השני. לא, וזה לא חשבתי, וזה לא בדיוק. אתמול אמרת לא! כן, אתמול מה אני אעשה? אמר לי לא. ובאמת, אלוקים באמת, אמור לו, תלך. נו, תפך לעצמו בלעם, סיסו בני מאי. עובדה, הצלחתי. זה באמת, כמו שאני חשבתי, שהוא לא תמיד עקבי בורא עולם. הוא לא תמיד יודע הכל. איך אומרים? אפשר לעבוד עליו. זה מה שהוא חושב. זה מה ש... התורה מתארת את זה. חז"ל רק מפרשים את זה, אבל זה כתוב שחור על לבן. נו, אם בארזים אחזה שלבת, אדם שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אדם שיודע דעת עליון, הפכפכות כזאת בליבו. מה יגידו על זה ויקיר? שבקושי רואים את מה שנמצא לפניהם? לא זו בלבד. הנה בא מלאך, הקדוש ברוך הוא מפעיל נגדו ניסים גלויים, שלא היה מעולם. אתון מתחילה לדבר. מלאך נגלה אליו חרבו שלופה. ויאמר בלעם אל מלאך השם, חטאתי, כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי. אתה אמרה בעיניך אשובה לי. אם אתה תגיד לי לא, אני חוזר, אין לי ברירה, אתה מלאך, חרבו שלופה בידו. אני לא יכול להתמודד איתך. תגיד לו, אני חוזר. ביום מלאך, לך עם האנשים, דבר שם דבר. רגע, אז בשביל מה בא מלאך? בשביל מה את לא דברת? אתה לא מבין שמהשמיים מדברים איתך? בורא עולם הופך סדרי בריאה.
שולח אליך מלאך. אז מה אתה צריך להגיד? רגע, אם אתה לא רוצה, אני אחזור. הרי גם ילד יבין את זה. גם ילד יבין את זה. זה התורה הקדושה מלמדת. עד איפה הרצונות, התאוות, היצרים, הדחפים שלנו מעוותים לנו את כל השכל. שיהיה האדם החכם הגדול בעולם. מתעוות את התמונה. ויאמר בלעם אל בלק, הנה באתי אליך, המשלחת בלק וכל השרים מקבלים את פניו. אבל, היכול אוכל לדבר מאומה? הדבר שישים אלוקים לפי אותו הדבר. הוא הרי אמר לו מראש בשביל מה הוא הזמין אותו. בשביל לקלל. הוא לא הזמין אותו בשביל לטייל. ואלוקים עולה מראש. כן, אבל זה היה פעם הראשונה, אחרי זה כבר התחרט. ופעם שלישית הוא אולי בכלל לא ישים לב. שימו לב, זה בדיוק העניין. זה לא כופר, זה לא אפיקורס, זה לא עובד אלילים. עם האמונה, עם הנבואה, עם הקשר העשיר עם אלוקים, זה מלא מערבולות. מלא חוסר יציבות, אדם להבל דמה. טוב, מזמין, בונים לו מזבחות, מעלים קורבנות, הכל לפי התפריט והתסריט של בלעם. וישא משלו ויאמר, מה עקוב לו כבוקל, מה עזוב לו זעם השם. אמנם, אתה אמרת לי לך הרע לי יעקב, לך זו עמה ישראל, הוא לא שולט על הפה, כי הוא בטרנס, הוא בנבואה, הוא מעביר מסר מבורא עולם. הוא ערני למה שקורה. יום בלק אל בלעם, מה עשית לי? לעקוב אויבי לקחתיך, הנה ברכת ברך. ויען ויאמר, לא תשאר ישים השם בפי, אותו ישמור לדבר. טוב, תלך הביתה. ניסית, ראית, לא. ויאמר לב בלק, לכאן הייתי למקום אחר, בוא, בלעם מסכים, עוד טסט, למה? נראה כבר הוא ראה שמתממש מה שבורא אמר בפעם הראשונה בורא עולם. לא תאור, לא תקלל ברוך. והוא מדגיש את זה. כי מראש צורים הרינו, מגבעות אשורנו, אינם לבדד ישכון, ובגוי לא התחשב. מה התשובה? ויאמר בלעם אל בלק, בנה לי בזה שבעה מזבחות, החל לי בזה שבעה פרים, שבעה אלים. למה זה? אומרים חז"ל במדרש הזה באריכות, ורש"י הביא את זה כאן. שבעה מזבחות, שבעה מזבחות, למה זה? זה שבעה מזבחות שבנו הצדיקים. אמר לפניו, אבותיהם של אלו בנו לפניך שבעה מזבחות, אני ערכתי כנגד כולם. אברהם בנה ארבעה, יצחק אחד, יעקב שתיים, ביחד שבע. ובמדרש מופיע הסבר יותר עמוק. בלעם אמר ככה,
שאחד צריך לחתוך עץ. אם אין לו כלים חזקים, חותך ענף, ענף, עוד ענף, אין לו משהו. אבל אם הוא מקצוען, הוא הולך ישר על השורש, חותך את הגזר. הוא אומר, אני אפיל אותם מהאבות. מהאבות. אני אשים שבע מזבחות, כמו אברהם, יצחק ויעקב ביחד, וכך אני מוטט אותם מלמטה. וזה מה שהוא אמר, כי מראש צורים הראינו, לא הולך לי. אומר רש"י, אני מסתכל בראשיתם בתחילת שורשם, אני רואה אותם מיוסדים, חזקים קיצורים וגבעות, הרים זה האבות, גבעות זה האימהות. ניסיתי לשים שבע, לא הולך, נתקלתי בסלע. אתה לפי חופר, חופר, מגיע סלע, אתה לא יכול להזיז אותו. טוב, לך הביתה. לא. הכבוד שלו על כפות המוזניים. מה יגידו? הנה, כבר הזדקן הבן אדם. בא, קיבל עבודה, לא ביצע אותה. הכסף, הכבוד, הכל, מערפל לו. אומר לו, בלק, בוא נעשה מקום אחר. אולי שם נצליח ללכת נגד בורא עולם, נגד הקדוש ברוך הוא. כמו שהוא חשב, הוא לא יודע, הוא לא מבין, אפשר. תימו לב טוב. ככה כל הסיפורים האלה. זה אנחנו, רבותיי. אדם להבל דמה. יש בן אדם רואה מה זה רצון השם, והוא כולו מתבטל אליו. הוא הכל. לך השם הגדולה והגבורה והדיברת, ככה אומרים. המשגיח זיכרונו לברכה היה אומר, אם בן אדם היה שומע מה הוא אומר בתפילה, אחר כך הוא היה כל היום בן אדם אחר. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד והעושר והכבוד מלפניך והאדם השל בכל. נו, מה? רק מתי שמקפלים את התפילין, אז גם מקפלים את זה, מכניסים את זה בסקית עד מחר. מחר שומעים את הקלטת עוד פעם. בחוץ אתה בן אדם אחר, לא שומעים. בילם הוא נביא לחוד, פרקטי לחוד. יש בן אדם אומר, כן, נכון, זה רצון השם ככה, אבל אני אעשה ככה, ואני אצליח ככה, וזה, ויהיה בסדר. מה, אני לכל הווה יכול לעשות מה שהשם רוצה? אני באופן עקרוני דווקא כן, אבל תראה, שלפעמים זה יוצא מהכלל, אפשר תמיד לגבור פה, באמת, צריכים להיות גם מעשים. זה. זה מה שבילה. המעשים? אולי. אולי. ואז הבורא עולם נותן לו, הו-הו. הבעל יתמה פותחים לו. פתאום בן אדם עושה דברים נגד רצון השם, והוא מצליח. הוא מצליח. הוא מתקדם, הוא עושה כסף, הוא עושה כבוד, ויש לו הוכחות, הנה עובדה הוא מצליח. קראתי לא פעם, לא פעם, תיאורים אישיים של אנשים. שהיו דתיים, היו חרדים, והם החליטו יום אחד, עזבו את התורה, עזבו את הדת, והם כתבו מאמרים, כתבות, בעיתונים. והבן אדם הזה מתאר שפעם ראשונה שהוא עלה על המונית בשבת בירושלים, ואמר, הוא נוסע למונית שירות שם, חוב יפו, קח אותו לתל אביב, הוא היה בטוח שהוא מתרסק בתאונה. והנה הוא הגיע לתל אביב בריא. סימן שלדים ולדיין, זהו. כתוב בתורה, מחל להם אותי, הוא מעט, הוא נשאר בחיים. הנה, יש לו אישור. מעכשיו כבר הוא באמת לא פוחד לכלום. לא, לא איש אחד, לא שניים. הנה, בלם! התחלה אלוקים אמר לו, אל תלך. ביום השני אמר לו, כן תלך. ביום הראשון, אלוקים אמר לו, מי זה אנשים? משהו, דברים שונים, שהוא בכלל לא חשב שיכול להיות כל הדברים. אז נכון, פעם ראשונה הוא ניסה להוציא כללות מהפה, אבל לא הלך לו. לא הלך לו. יצא ברכות. אולי נלך מקום אחר, נבסס תרגיל התאיה. נהנם. נהנם. הוא מחפש לעצמו הוכחות, מחפש לעצמו אפשרויות לעשות את מה שהוא רוצה.
נכון, יש לו אמונה שבבית, והוא באמת הוא דתי, והוא חרדי, והוא בן תורה, והוא מאמין בקדוש ברוך הוא, והוא יודע שהוא הכל, נו באמת, מה אנחנו לא... אבל היצר הרע עדיין מוביל אותו, ובדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. ותראה, זה לא דווקא נגד רצון השם, עובדה גם יש כאלה רבנים, עובדה שגם כאלה מעשים, עובדה שעשיתי והצלחתי, עובדה שזה ככה, אל תהיה כזה פנאטי, אל תהיה כזה קיצוני. אז כל דבר שהרב אומר צריכים לעשות, אז כל דבר שכתוב בשולחן ערוך זה לא, זה תראה שעושים הכלל. 70 שערי יתר. זה מה שעשה בילה. זה מה שתורה מתארת. מצד אחד הוא יודע תמות נפשי מות ישרים אותי אחריתי כמוהו. הלוואי שאני אהיה כמו אבות אברהם יצחק ויעקב. אחריתי, אני רוצה עולם הבא כמוהם. הוא יודע את הכל. השגות של בלעם בעולם הבא פי אלף, פי מיליון מה שאנחנו. אז אמרו בעלי המוסר, הוא רוצה לחיות כמו בלעם ולהיות בעולם הבא כמו אברהם. מה הדברים? לחיות כמו בלעם ולהיות כמו אברהם. זה לא הולך ביחד. מצאנו בגמרא בשבת קופטון ג' שהתלמידים של רבי אליעזר, בן הורקנוס, שהם גדולי התנאים, רבי עקיבא, שכמותו, אמר להם, איזה דרך שיבחר אדם, שוב יום אחד לפני מיתתך, לפני שאתה מת, חזור בתשובה. שאלו אותו, וכי אדם יודע איזה ימות? אמר להם, כל שכן ישוב היום, שם הימות למחר, נמצא כל ימה בתשובה. אתם שומעים מה שאומר רב לזר לגדולי התנאים? איך בן אדם יחזור בתשובה? איך בן אדם ייזהר מהמעשים של היום? רק אם הוא חושב שמחר הוא מת. הם שומעים אמרו להם. אולי אתה מת. אם באדם חושב שימות מחרתיים, הוא יכול לעשות היום עבירות, ומחרתיים אני אחזור בתשובה. רבי אליעזר אמר להם, האפשרות היחידה זה לראות את חומרת העונש. עד כדי כך. הסבא מקלם, מספר מה שהיה אומר לו כמה וכמה פעמים, כמה וכמה פעמים הרבה, המשראי סלנטר. תקשיבו, מצינו לגדולי בעלי המוסר, כך הוא כותב במכתב, שלא די להם ברוב שרפים, אבל השתדלו לקרב ציורי העונש בחוש בפועל. זאת אומרת, לא מספיק ברמה אידיאולוגית, שרפים, פילוסופיה, לדעת מה זה שכר, עונש, מציאות. כגון, בגמרא ברכות י"ח כתוב ככה, מעשה בחסיד אחד. ואנחנו מקובל לנו מעשה בחסיד אחד, זה רבי יהודה ברבי אלעאי תמיד. ככה כותב הרמב"ם. זה חסיד, חסיד, לא סתם איש חסיד. חסיד בחסיד זה איש מיוחד מיוחד. מעשה בחסיד אחד שקניתתו אשתו, אשתו הרגיזה אותו, אשתו הרגיזה אותו, והלך ולן בבית הקברות. יש לו סיפור מעניין, מה הוא ראה בלילה ושמע רוחות, הלך לבית הקברות. למה? לא כתוב אשתו גרשה אותו בבית. חוץ מזה, חסיד אחד, אילך שום בכנסת. איזה משמר בלילה, מה? חסיד אחד, אשתו גזר אותו, אז אין לו מקום רק בבית הקברות, תגידו לי.
אין לו איזה חברות או משהו. איזה הכנסת אורחים. מוזר. אמר אדמו"ר ז"ל, זה הרב, בישראל סלנטר, פירוש, נכשל בכעס. הקנית אותו, ועכשיו הרגיש בפנים שהוא מתרגש. הוא הרגיש פתאום הוולטאז' עולה. או, כלל הוא מבעלי המוסר, שיותר גדול הנכשל בחטא, צריך להשתמש ברפואות היותר קטנות. כמו במחלת הגוף, אפילו באדם גיבור. אבל איזה אנגינה, קריפה, מחלות, צריך תרופות, מה נעשה? מה נעשה? היו מספרים פעם, בשנות ה-30, היה בפולין גיבור עולמי, כל העולם, יהודי אחד גיבור עולמי. אלוף העולם, ברייטבאד קרוב. ויום אחד הוא נפצע ממסמר ביד. אז הוא חשב, מה כזה גיבור צריך תרופות? הוא לא לקח, הוא מת מזיהום. פורסם היצור. אתה גיבור! אבל עכשיו, אם יש לך את זה מחלה, תרופות. איזה תרופות פשוטות, כמו ילד קטן. לפיכך הלך ולאו בבית הקברות לקרב זיכרון יום המוות בחוש. מה אמרו חז"ל? אם בא יצר הרע לבן אדם, מה יזכור? יום המוות. טוב. לא, לא. עכשיו, מה עשה החסיד הזה? הלך לבית הקברות, לראות, תראה, מחר קחו אותך כאן, מה אתבטא לך? תנצח, תרב עם אשתך, תנצח אותה, תנצח אותך, בוא תכלס, מחר קברו אותך כאן, מה יצא? שם מעולן. ככה הסביר רבי ישראל את הגמרא. הוא לא הלך לעשות משמר, הוא לא הלך לחברותה, הוא אומר, עכשיו אני צריך לקחת תרופה, תרופה ליצר הרע שלי. מה התרופה? בוא נשאל בית הקברות, תבין כאן. בוא, מחר יחפיאו לך בור. מה יצא לך? כדאי? זה שמעתי ממנו כמה פעמים. אתם שומעים לך בישראל? לא פעם אחת. דרך בעלי המוסר זה לא פעם אחת. והשבותה! השבותה לא יחפיאו. השבותה. שמעתי ממנו כמה פעמים. ובכל פעם אמר זה כחדשות, כאילו שפעם ראשונה הוא גילה את החידוש הזה. כל פעם רבי ישראל היה מספר את זה, כאילו, איזה רעיון נפלא. אתם יודעים למה הוא הלך לבית קברות? לקרב אל החוש. רבי ישראל קרא זה לקרב אל החוש. לא לזכור יום המוות, לראות את המתים. ולא הבנתי אז מה יש לו התפעלות כל כך מזה. אני לא הבנתי את הרבי. שמעתי את הוורד שלך, בסדר, יפה. ותהילה, תהילה פירושו ברוך השם, אתה אבי החדשות. אין עובד אדם על דעת רבו, אמרו חז"ל עד 40 שנה. זה היה דרכם של רבותינו. שמעו איזה וורד מהרב, היו חושבים על זה ביום ובלילה, מה אתה מונע כאן? הלא אפילו שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה ללמוד. והרי בכל פעם מספר לי את הוורט הזה, את החידוש הזה, בסיפור של החסיד הזה, כאילו שזה חדש. מה, אני לא זוכר את זה? מה כל כך מצאת כאן? אתה אבין החדשות נצורות בזה. לא יאמר זאת רק בעל מוסר כמוהו אשר עסק בעצמו בציורים. באמת רק אדם גדול כל כך כמו הרי וכמו רב ישראל, שלא קם כמותו. הוא יכול לרדת, לא, כי כל העבודה של רבי ישראל היה ציורים. אתם מבינים? רבי ישראל חידש מהלך חדש בעבודת המוסר של בן אדם. פילוסוף, ספרים, נכנס מאוזן אחד, יוצא מהשנייה, נכנס מעין אחד, יוצא מהשנייה. קוראים לזה אמצעי המחשה. המחשה. בן אדם לומד חשבון על הלוח, אם הוא לא יעשה הרבה תרגילים, יצא, למה? ככה זה. ואדם לומד התאבלות, אם הוא לא יעשה תרגילים, זה כלום. כל דבר שהוא. בצבא לומדים, אם לא עושים תמרונים, לא עושים תרגילים, הכל כלום. זה מה שרבי ישראל לימד. פרקטיקה חשובה יותר מתיאוריה.
עכשיו, לקח לי הרבה שנים להבין את זה. הנה באמת לא חדש הוא, אבל מקרא מלא דיבר הכתוב. יש פסוק בקהלת שאומר החכם באדם, טוב לכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה. למה טוב? בית משתה אותי מוכל יותר טוב. מה כל כך טוב ללכת לבית אבל יותר טוב מלכת בית משתה? מה זה מצווה יותר גדולה? מה קורה? כי שם תהיה התקרבות הציור. כולם יודעים שמתים. אבל אמרו בעלי המוסר, כשאדם הולך ברחוב, רואה מודעות שחורות, פותח עיתון, רואה מודעות שחורות, אומר, העולם מתחלק לשני חלקים. חבר'ה שטרברס, יש סוג אנשים שמתים, יש סוג אנשים שחיים. זה הם, זה אלה מהמודעות, זה הסוג אבו של אלה שמתים. אני עם הסוג הזה. לא נגיע להם. הוא קצת תמה, בן אדם בריא, מה קרה? פתאום מת? לא, מה נעשה? לא היה בגורל שלו. אני לא... טוב לכת אל בית אבל. מוחשיות. זה מה שיש לומר לך. מוחשיות. מה, אתה יודע שהוא מת? לא, אתה שם עוד... החסיד, בגלל שהוא היה חסיד, הוא הלך לישון בבית הקברות. להוציא את הכעס מהלב שלו. לא כתוב שהוא חס ושלום צעק, אמר, מי יודע, הקנית אותו, ירגיש משהו בפנים, התעורר, התעורר משהו, צריכו מעכשיו לשים אנטיביוטיקה חזקה. מוקשת. תראו נאחי, כמה מוזר היה ממני, אלו האידיוט. זה אומר, הסבא מקלן, גדול בעלי המוסר. אני, כמה זה, בהתחלה זה נראה לי דברים מוזרים. בעוד שכבר באתי כמה במוסר, כבר הייתי מוסרני, כבר הייתי שנים במוסר, זה עדיין נראה לי מוזר, מה? אילו האידיוט היה זר ממני. אז קל וחומר, אדם שהוא לא נמצא בעולם המוסר. וטעמה דמילתא, שנברא האדם בכוח שפלות כזה, גם החכם היותר גדול, זה מה שאנחנו בפרשה, זה משהו פרשה. החכם היותר גדול בלעם, יכול לטעות במבוכי החיים. איך אומרים, לי זה לא יקרה, זה לא שייך אליי. גם החכם היותר גדול. ואז הוא אומר הסבא מככה, בואו, תראו את האמת. איך יכול להיות שבן אדם לא מבין שיש בורא לעולם, שהעולם ברא אותו הבורא? מה אומר הכופרים? שהעולם נברא לבד? הרי כל טיפש מבין ששום דבר לא יכול להיברא מאפס. שאף דבר לא יכול ליצור את עצמו כי הוא לא לפני זה. רגע, אתה יודע מה יכול? למה לא נוצרו באלפי שנים כשאנחנו חיים עוד איזה עולם קטן? למה? הרי כל אדם עם שכל, הוא לא מוכן לקבל טענות כאלה. שום אדם בעל אינטליגנציה בינונית. בין אם זה תורת הדרוויניזם, בין אם זה הדאו-דרוויניזם, בין אם זה תורת המוטציות, לא משנה. אף אחד. בואו, תקחו המחשה. יביאו אדם לשופט, ומאשימים אותו, בואו ניקח דברים קטנים, הוא סוחר בסמים, המשטרה מטלעת לו הבית, אופיום. הוא יגיד לשופט, זה לא שלי, אני לא הבאתי את זה, לא יודע, אז רגע, מה זה רוצה אצלך בבית? זה נהיה לבד! מה פרוש נהיה לבד? כבוד השופט, איך יש קוסמוס? נהיה פעם מפץ גדול, בבית שלי היה מפץ קטן. פתאום אני ראיתי פרפ, אופיום. לא הספקתי אפילו לתבד את עצמנה, פעם באה אני אביא את המצלמה וכאן ספרי מדעך, פתאום נהיה. בפני השופט תעמוד דילמה, להשפז אותו שמה, הוא לקח אותו לבית סוהר, אבל האופציה שלישית לא קיימת. יהיה לו אב אמין, אולי הוא צודק? למה לא? אדון שופט, מה אתה לא מאמין בזה? טוב, אולי זה קצת מוגזם. אז מוטציה. הוא אומר, אני הייתי אופה אוגה עם קמח לבן.
פתאום נהיה סם לבן, מה אני יודע, מה, לבן לבן איקיש. פתאום הייתה מוטציה, שמעתי, אני למדתי בית ספר, כל זה מוטציה. מוטציה זה פתאום הקמח, נהיה הירואין, מה אני אשם? כאילו, איך פתאום נהיה? אמרו, מה, כבוד השופט, אתה לא מאמין שהבוץ קדום פעם ונהיה פתאום טעים, שכחת כבר את תלמודך? למה שהוא לא יאמין בזה? כי באמת לא מאמין בזה, אף אחד לא מאמין בזה. נו, אז למה הוא חי ככה? זה היצר הרע, זה מה שהוא אומר. כי אין דבר עושה את עצמו. מה אם נעשה עולם כל כך גדול, שמיים ממעל? מי פתי לא יבין כי יש בורא הכל? מה התשובה? זה כוחו של היצר. כוחו של היצר לתת לבן אדם דברים שהם לגמרי לא הגיוניים, כי אם לא, לא הייתה לבן אדם בחירה חופשית. אם בלעם לא היה יכול לחשוב, אפשר לעבוד על בורא עולם, לא הייתה לו בחירה. וזה הפירוש כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. ומה הכלי ללחם מהיצר הרע? זה מה שחידש רב ישראל. איך תראה את המוות? לראות דברים בחוש. אתה רואה מה קרה לו? אתה רואה מה קרה לו? אז מה? אתה רוצה שיקרה לך גם? אמר דוד המלך, מה גדלו מעשיך השם? איש בער לא ידע. חסיד לא הבין את זאת. באדם יש חלק שפל, זה החלק של הרע, שבכוחו לעוות לאדם את כל הפרספקטיבה. כל הפרספקטיבה. אם לא, לא היה רע בעולם. ישבו אצלי השבוע שני אנשים מאוד מאוד מכובדים. והיה להם אח שהם מגדולי אוחד איש לא מתינה. ולפני 22 שנה הבן אדם נכנס לעולם ההימורים ולכל מה שכרוך. הפסיד את הבית, את המשפחה, את הבריאות, את הכסף, הכל. והוא סיפר שאבא שלהם עוד היה חי. והוא בא, חיפש בזבל, מצא את הניירות של ההימורים. משרד, עורך דין גדול. נו, מה אתה מתעסק עם זה? הם שאלו את האח שלהם, מה, אתם לא יודעים איפה נמצא הכסף הגדול. אני מזה נהיה מיליונר. איפה מיליונר? בית הכל. ואת הבריאות, בסוף את החיים גם. תאבד בסוף. מיליונר, תראה אחד שנהיה עשיר בהימורים. אחד! הוא לא קיים. אחד לא קיים. מילא אם היה קיים 10%, 20, 30, תראה, אין! אז איך אתה לא רואה את זה? זה היצר הרע, מסמא את האדם. הוא מגיע להתמכרות, להימורים. זה התמכרות לסמים, ועוד הרבה סוגים של התמכרויות. איך זה יכול להיות? זאת התשובה. היצר הרע יכול להכניס לבן אדם, לי זה לא יקרה. אני יותר חכם מבעלי מכונות המורים, טיפש. מיליונים, מיליארדים השקיעו במכונות האלה. הם נותנים לך פעם, פעמיים, שלוש לנצח, ככה זה בנוי הסצנריו. ואחרי זה אתה מפסיד את המכנסיים. לי זה לא קרה. אני יותר חכם. בלעם אמר, אני יותר חכם. עובדה, תפסתי את בורא עולם פעם אחת, הוא לא ידע מי זה אנשים אצלי. עובדה, תפסתי אותו יום אחד, הוא אמר לי כן, במשני לא. בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, אבל את החשבונית הוא משלם בסוף. ותראו, אומרים בעלי המוסר,
כבר הוא איבד, אמר, טוב, אני הולך הביתה, אין כללות, אין כלום. אבל הרי זה רעי תקומם. אני עכשיו אלך וילמד אלוקים של אלה שונא זימה. אני אגיד לבלק, תכשיל אותם עם בחורות ותראה מה יהיה. ובאמת הייתה מגפה, 24 אלף מתו. והוא קיבל את הכסף. מה קרה? הוא שילם את החשבונית. ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. כמה שהזקן בן 200, הוא לא מת על המיטה. כמה שהוא רע בחוש, הנה בורא אלוהים נגדך. לא, אבל אלוקים שונא זימה, אני אסדר אותו. אני אעשה להם זימה. אבל אתה לוקח את העם של בורא עולם, שומר לך לו את האור, וראית עכשיו שהוא שומר עליהם, וראית שהוא מגן עליהם, או לא חשוב, אני אתקע להם סכין בגב. להם, כביכול, לבורא עולם, הוא שונא. הוא שונא, אני אעשה מה שהוא שונא. ואני אקבל את החשבונית בסוף, קבל את הכסף. קבל, אבל צוחק מצוחק אחרון. צוחק מצוחק אחרון. התורה מראה לנו עד איפה הלב של האדם עקוב. וכמה שיהיה גדול, זה מה שאומר הסבא. לא הבנתי מה רבי ישראל כך מתפעל. החסיד הזה סבא את הקברות. רבן יוחנן בן זכאי שאלו אותו גדולי התנאים לפני מותו, תן לנו איזה דרך לחיים. אמר הלוואי, יהיה מורה שמיים, הלחם כמורה בשר ודם. הוא לא עד כאן. אמר להם הלוואי, שאדם עובר עבירה, מי רואה לי? זה מתאים אולי להגיד לילדים צעירים בחדר, או לכמה אני יודע מה. למי אמר את זה? רבי אליעזר בן הורקנוס ודומם, תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי. זה מה שכותב הסבא. רבי אליעזר בן הורקנוס אומר לתלמידים שלו, לרבי עקיבא, תחזור בתשובה היום כי אולי תמות מחר. זה מה שמזיז לרבי עקיבא ש... כל העולם, כל התורה, כל הנסתר, אם בילעם היה חושב שהוא ימות מחר, הוא לא היה עושה את זה. הוא לא חושב. מה, אני כוחו עם אותו עם שנה, הוא חושב שימות מחר. עד אז, בינתיים, קבל את הכסף. הרגו מחר. להבין עם מי אנחנו מתמודדים. עם מלך זקן וכסיל. עם יצרה, זה התורה בא להציג. זה מה שבאו חכמי המוסר וחשפו כאן את הפסיכואנליזה, מה שקוראים בימינו. ניתוח האישיות, הנפש של האדם. עד איפה הכוחות מתמודדים בפנים, בפנים. מערבולות, איומות, מסתערות על האדם. ונדמה לו כבר שהסערה נגמרה. נדמה לו. אם הוא ירדם לרגע, ככה היה מלמד רב ישראל. שאדם צריך לראות, כאילו היצרה עומד, כגזלן, ליסטים בפרשת דרכים עם גרזן. או שאתה מביא את הכסף או שאני חותך את הראש. היום כבר לא משתמשים גרזנים, יש כבר אקדחים משתיקי קול, אבל אז עוד לא היה. שאל אותו אחד התלמידים, ואם אני לא מרגיש, מה אני אעשה? אני לא מרגיש שהיצרה עומד עליי עם גרזן, רוצה להרוג אותי. אמר לו רב ישראל סלנטר, סימן שהוא כבר חתך לך את הראש. זה מה שכבר חתך לך, אם אתה לא מפחד, זה כבר בידיים שלו. ואילו, יודע דעת עליון. ואם התורה כתבה את זה, זה מה שזה אמת. אני לא כותבת סתם פנטזיות של בן אדם, הנה בורא לא נדבר אותו. יודע דעת עליון. הוא היחיד, היחיד שיודע איזה שעה שבורא עולם כועס שבריר של שנייה. רזי העולם, ונשאר אותו שפל למטה, אותו שפל, מוכן להרוג גם שלם, תביא כסף, יותר כסף, רק אם זה אפשרי, תראה, נביא, אבל אולי אלוקים לא יודע הכל, זה יכול להיות? בטח שזה יכול להיות,
כמו שכולנו, אתה חכם וגאון ופרופסור, וחושב שהעולם נהיה לבד. למה? כי יש תאכל מה שאתה רוצה. לכן יש חוברת קטנטנה, שנקראת וידויו של כופר. האדם שהפיץ את כל תורת האבולוציה לא היה דרווין. הוא מת צעיר וגם הוא לא היה גאון חוץ מזה. זה הפיץ באמת בן אדם גאון. גדול הביולוגים. מתחילת המאה ועשרים. אלדוקס אקסלי. ולפני שהוא מת, הוא כתב חוברת קטנה, נקראת וידויו של כופר. אומר את האמת, כל האבולוציה זה שטויות, ואף פעם לא האמנתי, ואף אחד לא מאמין בזה באמת. אז למה אני המצאתי את זה, והפצתי את זה? כך היה לנו פורקן ליצרים, לכל היצרים, כל התאוות, כל העריות, כי אם אנחנו בנים של קוף, מותר לנו הכל, מה מותר לקוף? לכן זה היה כדאי, ככה הוא כותב. ככה הוא כותב, וידור של כופר. אבל האמת זה שקר. רק בפנים, כדי להתיר להם הראיות, אמרו חזל לא בחו ישראל להתיר לבעות הרסל. זה הבילו. אז כדי שהוא יקבל כסף וכבוד והכל, הוא יכול להשתכנע שבורא עולם לא יודע, ונותנים לו ראיות. הדרך שאדם רוצה ללך, מניחים אותו. הוא בא להטעותו. מי זה אנשים? בורא עולם, שואלת, מי זה אנשים? הוא באמת לא יודע. הבעל לטמא פותחים לו, ימצא ראיות, אבל... בסוף הוא יתשלם את המחיר. את בילעם בן ביור הרגו בחרב. זה התורה מתארת. לכן החכם עיניו בראשו, וינתח ויראה את הדברים לעומקם. ואז השם יעזור לו, הבא לטהר, מסיים אותם.